שיעור ראשון בשחייה, קדימה. מה, את רוצה להתחיל מהעמוק, ממה? איפה לשבת? לדעתי להתחיל נמוך. נכון. נכון? אני בן אדם שלא נכנס למקורות מים. קודם כל, אתה צריך לברך אותי שזאת פעם ראשונה שאני נכנסת לבריכה. יפה מאוד. אני לא נכנסת לים כמובן, אני לא שוחה, אני לא הולכת לאגם או נהר. אז היום אנחנו מתגברים על זה. אני היום מתגברת על כל הפחדים שלי. יאללה. יורדים, ופה. ועכשיו עושים כאן. את התנועה הזו אני יודעת. אוקיי. אני קשה לי. כן. לא, זה נפתח אבל, כן. איזה יופי. יפה מאוד. יפה, הפרצופים גם, יפה מאוד. היא חושב שהפרצוף עוזר במשהו. מי עוזר? כאילו אתה שמח שאתה סוחב. זהו, את יכולה לבד ממש. איזה יופי. איזה יופי! מחר אנחנו עובדים רק על הבעה בפנים, ומבחינתי, שחיינית.